אז שלום, בוקר טוב, ברוכים הבאים לשיעור השלישי באלגברה ליניארית. היום אנחנו נמשיך את הנושא שהתחלנו אותו בסוף שיעור שעבר, ונדבר על מטריצות. אנחנו ננסה לראות את כל העניין של להפוך מערכות משוואות ליותר פשוטות, בדרך המטריצות, כאילו דרך פעולות רק על מטריצות. הדבר שאני רוצה שתדעו בסוף, שתבינו את הציור הזה, שתבינו מה זו מטריצה מדורגת קנונית, שפה היא מצוירת באיזושהי צורה סכמטית כזאת. בסדר, אבל זה אחת המטרות שלי, שתבינו מה זה מטריצה מדורגת קנונית, ותבינו שאם הצלחתם להגיע למטריצה מדורגת קנונית, אז אתם יכולים לפתור ממש ממש הכי בקלות שבעולם את המערכת משוואות המתאימה. אוקיי, זאת המטרה שלי להיום. אבל אני רוצה להתחיל בתזכורת. רגע. אז התזכורת זה, אז יש לנו מערכת משוואות. זה תזכורת. זה הדבר שסיימנו איתו את שיעור שעבר. אז מי שרוצה יכול, במקום להקשיב לי, לעצום עיניים ונסות להיזכר מה היה בסוף שיעור שעבר. אז למערכת משוואות אנחנו מתאימים שתי מטריצות. אז אולי רגע לפני שנעשה את זה, בואו באמת נעשה דמיון מודרך, אז תעצמו רגע את העיניים ותנסו להיזכר מה זה מטריצה. כן, מטריצה זה כזה מלבן שבו אנחנו שמים סקלרים, והדבר המיוחד בו זה שהם מסודרים, אבל לא בסדר קווי כמו עניה, אלא בסדר עם שני אינדקסים של השורה והעמודה. ואמרנו שלמערכת משוואות אנחנו מתאימים שתי מטריצות, אז אם המערכת משוואות היא הכי כללית שיש, אם זאת המערכת משוואות שלי, אם M משוואות ו-N נעלמים, אם זאת המערכת משוואות שלי, אז המטריצה של המערכת זה לא BN? זה BM, כן. וזה לא אמור להיות N? לא, כי זה, ה-B הוא מסונף למספר המשוואה ויש לי M משוואות. לכל משוואה יש B ויש M משוואות. אוקיי, תודה. אז המטריצה של המערכת היא פשוט לקחת את המקדמים, עכשיו לפעמים כדי להדגיש, טוב אולי נגיד את זה בסוף, אז לפעמים אנחנו שמים פה, קו מקווקו פה, רק כדי לזכור שהבים זה המקדמים החופשיים והאים הם לא. והמטריצה המצומצמת היא המטריצה רק של המקדמים החופשיים, של המקדמים הלא חופשיים. אז זה כאילו מה שנמצא משמאל לקו המקווקו. אוקיי, עכשיו מה ההיגיון בזה? נגיד אנחנו רוצים לפתור את המערכת משוואות 2x ועוד 2y שווה 7 ו-x פחות y שווה 3, או אם אנחנו רוצים אתם עכשיו תראו את כל האימיילים שלי. מקווה שזה לא יהיה שום דבר עם השאלות בבחינה. ונגיד אתם רוצים לפתור את המערכת משוואות 2x1 ועוד 2y1 שווה 7,
ו-X1 פחות Y1 שווה 3, אז ברור ששתי המשוואות האלה, זה אותה, כאילו זה לא אותה מערכת משוואות, כאילו זה כן אותה מערכת משוואות, פשוט למשתנים אנחנו קוראים בשם אחר. אז כשאנחנו לוקחים את המטריצות, אז בעצם אנחנו שוכחים מה השם של המשוואות, אבל, של המשתנים, אבל זה לא משנה בשביל הפתרונות. עכשיו, למה אנחנו צריכים את המטריצה המצומצמת? זה רק כדי שיהיה לסבר את האוזן. אם אנחנו רוצים להתחיל לפתור את המערכת משוואות הזאת, אז אולי אנחנו נוסיף לשורה השנייה, נוריד מהשורה השנייה חצי פעמים את השורה הראשונה, אבל כל הפעולות שאנחנו נעשה כדי להפוך את המערכת משוואות לפשוטה יותר, ישתמשו רק בחלק הזה, כי אנחנו רוצים להפוך את החלק של המשתנים לפשוט יותר. אז כשאנחנו מפשטים את המערכת משוואות, הבים לא כל כך חשובים לנו. אז זה, את המטריצה הזאת נצטרך כדי ממש למצוא את הפתרונות, אבל את המטריצה הזאת נצטרך כדי לדעת איזה פעולות לעשות. אז אני מקווה שזה יהיה ברור יותר, זה כרגע רק לסדר את האוזן. אז אלה שתי המטריצות שיש לנו, וראינו כמה... ועכשיו אנחנו נותנים הגדרה, כמו ההגדרה הזאת היא מקבילה לפעולות אלמנטריות. על מערכות משוואות. אנחנו עושים את אותן פעולות על מטריצות. אז יש שלוש פעולות אלמנטריות על מטריצות. אז הפעולה הראשונה זה החלפת שורות, שהיא מתאימה, כאילו אנחנו מסמנים אותה RI מתחלף ב-RJ, והיא מתאימה להחלפת משוואות. כאילו מתאימה במובן שאם היינו עושים את הפעולה המתאימה על מערכת משוואות, ואז לוקחים את המטריצה, זה כמו היה לעשות ישר את הפעולה על המטריצה. הפעולה השנייה זה הוספה לשורה, לא, סליחה, הכפלה של שורה בסקלר שונה מ-0, אז RI עובר ללמדה RI, שלמדה הוא סקלר שונה מ-0, שהיא כמובן מתאימה לפעולה, לאותה פעולה על מערכת משוואות, והוספה לשורה, שפה לשורה, שורה אחרת מוכפלת בסקלה, כלומר, RI עובר ל-RI ועוד למדה RJ. בסדר? אז אלה שלוש הפעולות המקבילות לפעולות שעשינו על מערכות משוואות. ההבדל הוא שעכשיו אנחנו עושים את זה על מטריצה. קודם עשינו את זה על מערכת משוואות. יש קשר ביניהם, הקשר הוא דרך המטריצות המתאימות. כאילו למערכת יש לי את המטריצה המתאימה, למערכת יש לי מטריצה מצומצמת, אבל זה שתי פעולות שונות. כן, נועם. שמע אותי? בטח. מתי אני אשתמש בפעולה הראשונה? אנחנו נראה. אנחנו נגיע לאלגוריתם של גאוס, ואז אנחנו נראה. כי בסוף אנחנו רוצים איזשהו אלגוריתם שעובד תמיד, אז הפעולה הראשונה יהיה חשובה כדי שנוכל לעשות אלגוריתם הזה. אנחנו נראה את זה. יובל? רק רציתי, למה זה רלוונטי ש-I שונה מ-J? כדי שלא תוסיף מין, שלא תעשה את הפעולה RI עובר ל-RI פחות RI. הבנתי. כאילו, אני לא רוצה את הפעולה השנייה. אם RI... זה כדי להבדיל ביניהם, אוקיי. כן, וכדי להיזהר לא לעשות משהו שעשו. כן, עומר. למה בניגוד לפעולות 1, 2 ו-3, פעולות 2 ו-3 הם גרירה חד קיבלית? אני לא יכול... זה לא גרירה. חץ זה קיצור ללהגיד שזה חץ דו-כיווני, הכוונה היא שאנחנו מחליפים,
ושזה חץ חד כיווני, הכוונה שאנחנו מחליפים את RI בלמדה RI. זה לא גרירה, זה סימון. RI מתחלף עם למדה RI. אז אני יכול להחליף את זה בשקול, מבחינת המשוואות? בשקול זה RI מתחלף עם למדה RI. זה הסימון של הפעולה. אבל זה לא גורר, אוקיי. סבב. זה לא גורר, זה סימון של פעולה אלמנטרית שאנחנו עושים על מטריצה במקרה הזה. על השורות של המטריצה. בסדר? אוקיי, ואז עכשיו אנחנו יכולים להגדיר, נכון, במערכות משוואות קראנו לשתי מערכות משוואות שקולות אם היה להם אותם פתרונות. אבל מטריצה זה איזשהו סתם אובייקט כזה, אפשר לקשר אותו למערכות משוואות, אבל הוא פשוט אוסף של איברים עם איזשהו סדר. אבל אנחנו משתמשים בפעולות אלמנטריות כדי להגדיר מטריצות שקולות. אז נאמר ששתי מטריצות, A ו-B, מסדר M כפול N, הן שקולות, הן שקולות שורות, המינוח המדויק זה שקולות שורות, אם ניתן לקבל את B, את המטריצה B מהמטריצה A, על ידי מספר סופי של פעולות אלמנטריות. כאילו זה ממש, מבחינת הרעיון זה לתפוס את מה שהיה לנו במערכות משוואות, אבל ההגדרה הזאת והשקילות הזאת, הן הולכות מעבר למערכות משוואות ויש להן חשיבות מעבר למערכות משוואות. וזה משהו שהוא של מטריצות. הוא קשור למערכות משוואות, כי לכל מערכת משוואות יש מטריצה, אבל אנחנו נראה שזה הולך הרבה מעבר לסתם מערכות משוואות. וכרגע זה, המוטיבציה של ההגדרה הזאת מגיעה ממערכות משוואות. נסמן A שקול ל-B. עכשיו, לפחות בראש שלי, אבל אולי זה לא הוגן, כי אני כבר מכיר את החומר, עולות כמה שאלות מאוד טבעיות. איזה שאלות עולות? אפילו רק מהמילים. אפשר לדעת אולי, אם אפשר להגיע או לא? אם זה מספר סופי, אולי זה רחוק שלא רואים את זה? אוקיי, אז איך לבדוק? מצוין, איך לבדוק. אבל אפילו משהו יותר בסיסי, דניאל, את רוצים להגיד? יש לי שאלה. כן. ההגדרה שהמטריצה היא מעל R זה סתם פורמליות? כי, כאילו, השאלה זה אם... זה פשוט מחכה לעתיד. בעתיד אנחנו נרשה דברים אחרים במקום R. למשל את המספרים הרציונליים, למשל את המספרים המרוכבים. כרגע הגדרת השקילות היא רק עבור R? כרגע זה על שתי מטריצות ממשיות. אוקיי. אז דבר ראשון, לפחות שעולה בראש שלי, אבל שוב, זה אולי לא הוגן, זה, ההגדרה זה ש-A ו-B הם שקולות שורות, ואין פה איזו חשיבות לסדר, נכון? כי אני אומר A ו-B הם שקולות, אבל ההגדרה עצמה זה שאפשר לקבל את B מ-A. אז אם אני יכול לקבל את B מ-A, כדי שלפחות מבחינה מילולית זה יהיה נכון, אז אני צריך גם שיהיה אפשר לקבל את A מ-B. ולמעשה זה באמת משהו שנקרא יחס שקילות, שאתם תלמדו עוד מעט בתורת הקבוצות מה זה, או במתמטיקה בדידה, אבל אני ארשום את זה אז בצורה מפורשת. טענה, מתקיימות שלוש התכונות הבאות. אז אחד זה נקרא, אני בכוונה נותן לכם את המילים המפוצצות שאתם תלמדו עליהן, אבל אני ארשום גם בדיוק מה כל אחת אומרת. רפלקסיביות, יש את תכונת הרפלקסיביות, שהרפלקסיביות זה אומר שכל מטריצה שקולה לעצמה, שקולת שורות לעצמה. שתיים, יש סימטריות,
זה אם A שקולה ל-B, אז B שקולה ל-A. ואז זה באמת מצדיק את זה שהגדרתי את זה מבחינת המילים בצורה סימטרית. יש, והתכונה האחרונה שהיא מאוד חשובה בדבר ש... לדברים האלה, ליחס שקילות, זה תכונת הטרנזיטיביות. שמה זה אומר? זה אומר, אם A שקולה ל-B וגם B שקולה לאיזושהי מטריצה C, כן? אז A, B ו-C זה מטריצות, מאותו סדר, אז אם A שקולה ל-B וגם B שקולה ל-C, אז A שקולה ל-C. כן? אז היחס הזה הוא טרנזיטיבי. עכשיו, זו טענה די ברורה, אבל בואו בכל זאת, רק כדי להתאמן על, על הוכחות, אני אתן לכם את ההוכחה. אז אחד, זה ברור, למשל, נעשה אפס פעולות אלמנטריות. כן, אם אני רוצה להגיע מ-A ל-A, אם אני רוצה להגיע מ-A ל-A, אז... יש פה שאלה מה כתוב פה. זה A ו-B הם מטריצות מסדר M על N. אולי אני אכתוב את זה קצת יותר. אני רואה שזה לא כל כך ברור. אז הסימון הזה זה אוסף המטריצות מסדר M על N. אפשר לשאול שאלה לגבי מה שאתה רשמת עכשיו פה, בהוכחה? כן. כאילו, קצת לא מובן לי למה הדוגמה של נעשה אפס פעולות אלמנטריות מוכיחה את... אני יכול לקבל את A מ-A על ידי לעשות אף פעולה אלמנטרית. אבל למה לא להגיד לעשות פעולה אלמנטרית של להחליף את השורה באותה שורה? אני יכול גם, אני יכול גם. תמיד אני מחליף שורות אחרות. מה? אפס נחשב מספר סופי כאילו? כן, לא לעשות פעולות בכלל זה נחשב מספר סופי. אוקיי, סבבה. אבל כן הייתי יכול להחליף את השורה באחד כפול השורה. אבל זה יותר פשוט מזה, אבל כן. אבל זה פשוט ברור. שתיים זה גם ברור, למה? רגע. כי לכל פעולה יש הופכית. לא, אז רגע, זה שתיים, לא, שלוש זה ברור. שתיים זה היחיד שצריך להגיד משהו, אז שלוש זה ברור, אם B מתקבל מ-A על ידי נגיד הפעולות... יור, אתה יכול לרדת למטה קצת? מה, ככה? לא, קצת לרדת למטה עם העכבר, כי לא רואים כל כך את שלוש. נגמר לך הדף. את ההוכחה של שלוש? בסדר, אני אעבור עמוד חדש פשוט, שיהיה לי מקום. אז הוכחת שלוש. אם B מתקבל, כאילו, אנחנו יודעים ש-B שקול ל-A, כאילו A שקול, סליחה, A שקול ל-B, כלומר, B מתקבל מ-A על ידי מספר סופי של פעולות, אז נגיד על ידי הפעולות, בוא ניתן להם שמות. E1 עד EN. נגיד שאלה הפעולות שאני צריך לעשות כדי לקבל את B מ-A. עכשיו, B הוא שקול מ-C, ולכן C מתקבל מ-B על ידי פעולות אחרות, נגיד, על ידי הפעולות, נגיד, E1 tag, שזו פעולה אחרת מ-E1, עד נגיד, אולי N זה לא טוב כי זה הגודל של המטריצה, אז נקרא לזה R, נגיד B יתקבל מ-A על ידי R פעולות, ונגיד ש-C יתקבל מ-B על ידי איזשהו מספר אחר של פעולות, נגיד, האות האהובה עליכם, נגיד S לצורך העניין, לא יודע מה האות האהובה עליכם, כל אחד יש אות אחרת. בסדר? מה זה בשורה ראשונה? B מתקבל מ-A על ידי הפעולות האלמנטריות E1 עד ER, ו-C מתקבל מ-B על ידי הפעולות האלמנטריות E1 tag עד ES tag. אני לא יודע אם E1 זה החלפת שורות, או להכפיל בסקלר,
או, או, או להוסיף את השורה השביעית לשורה החמישית, אבל זה לא כל כך חשוב, יש איזה שהן פעולות שמתקבלות, ולכן, אז איך אני אקבל את C מ-A? פשוט אני אעשה את הפעולות E1 עד ER, ואז אני אעשה את הפעולות E1 tag עד E tag S, ואז כאילו, אני מתחיל לעשות את הפעולות, אחרי שעשיתי את ה-R פעולות הראשונות כבר קיבלתי את B, ואז כשאני אעשה את ה-S פעולות הבאות, אני אקבל את C. אז זה גם כן נורא נורא קל פה, והדבר השלישי זה הסימטריות. אז אם A מתקבל, סליחה, B מתקבל מ-A על ידי הפעולות E1R, כלומר נניח את זה, כן? אנחנו מניחים ש-B מתקבל מ-A על ידי הפעולות, נגיד, תקראו לזה איך שאתם רוצים, אני אוהב לקרוא לזה E כי זה האות, כי זה קיצור לאלמנטרי, אבל היינו יכולים לקרוא לזה איזה אות שרוצים. E1 עד E נגיד R, נגיד שהוא מתקבל על ידי הפעולות האלה. בשלב הזה מאוד חשוב להדליק את המזגן. זה מזגן מאוד בעייתי, כי הוא ממש ממש מקפיא, זה מזגן כזה מרכזי, ממש ממש מקפיא, ו... אז או שקר מדי או שחם מדי, אבל נו, צרות של, של השירים. אז נניח שבי מתקבל מ-A על ידי הפעולות E1 עד ER, עכשיו, לכל פעולה יש פעולה הופכית. אז אם E היא החלפת שורות, אז הפעולה הופכית היא, אני מסמן E במינוס אחד את הפעולה הופכית, אז E במינוס אחד זה פשוט סימון, כן? כי E זה פעולה אלמנטרית. אז אני מסמן את הפעולה ההופכית E במינוס אחד, היא שווה ל-E. כי אם אני מחליף את השורה הראשונה עם השנייה, אז הפעולה ההופכית זה להחליף את השנייה עם הראשונה, אבל זה אותו דבר. אם E זה הכפלה בלמדה של שורה I, אז E במינוס אחד זה הכפלה בלמדה במינוס אחד. אז פה אני משתמש במספרים הממשיים, לכל מספר שונה מאפס יש הופכי של השורה I. שמוכיחים באמת צריך לכתוב את כל זה? מה? שמוכיחים באמת צריך לכתוב את זה, של, כאילו להגדיר איזה פעולה הופכית לכל פעולה אלמנטרית? כאילו שמוכיחים במבחן? כן. אני לא רוצה עכשיו להיכנס לזה. אז כרגע יותר חשוב לי שנלמד את החומר. הציון שלכם גם חשוב לי, אני יודע שהוא חשוב לכם, אבל לא בשלב הזה של הקורס, אוקיי? בשלב הזה של הקורס יותר חשוב ללמוד את החומר. אם E במינוס, אם E זה הכפלה בלמדה, אז E במינוס 1 זה הכפלה בלמדה במינוס 1, ואם, כן, כבר את כל הדברים האלה ראינו, אני רק עושה את זה יותר מסודר, אם E זה, אולי אני ארשום את זה, זה RI עובר ל-RI ועוד למדה RJ, אז E במינוס 1 זה RI עובר ל-RI פחות למדה RJ. אז זאת הפעולה ההפכית, ואז A מתקבל מ-B על ידי ER במינוס, אני צריך לעשות את הפעולות ההופכיות וגם בסדר הפוך. אז ER במינוס 1 עד E1 במינוס 1. כן, אם אני, כדי לקבל את B מ-A, אני מכפיל את השורה הראשונה ב-2 ואז מוסיף את השורה השנייה לשורה הראשונה, אז להפך, אני קודם אצטרך להפחית את השורה השנייה מהשורה הראשונה, ואז להכפיל בחצי. טוב, גם הסדר צריך להיות אפילו. אני מזכיר לכם, זה
סימון מקובל למשל. ככה אנחנו מסיימים הוכחות. יש כאלה שלוקחים את הגישה של פשוט לרשום ניצחון, שאני יכול להבין את זה, כי לפעמים יש מאבק, אבל זה סימון מקובל למשל. אוקיי, אז השקילות, שקולת שורות זה פעולה, זה באמת שקילות. כלומר, אם קיימת את שלושת התכונות, רפלקסיביות, סימטריות וטרנזיטיביות. יש לי שאלה, לא הבנתי למה E במינוס 1 שווה ל-E, כאילו אתה מתכוון מבחינת סוג הפעולה, כאילו זה לא תוכל פעולה? אוקיי. אם הפעולה היא להחליף את השורה הראשונה עם השורה השנייה, אז הפעולה ההפכית זה גם להחליף את השורה הראשונה עם השורה השנייה. כן, כן, פשוט מבחינת התוכן, כאילו זה לא אותם סקלרים וזה לא אותם מחלפות בדיוק. לא, אם E זה להחליף את השורה הראשונה עם השנייה, אז גם E במינוס 1 זה להחליף את השורה הראשונה עם השנייה. זה ממש אותה פעולה. אוקיי, סבבה. בסדר? מבחינתי פעולה אלמנטרית זה אובייקט מתמטי, אני יכול להגיד לו שווה, לא שווה. יש לי שאלה. אליהו, יש גם שאלה. בסדר, אז בוא נתחיל עם עומר. אוקיי. אתה טענת במהלך ההוכחה שכל השורות אפשר להחליף, כאילו אתה מקבל את A מ, נראה לי מ-B על ידי זה שאתה מבצע את אותה פעולה אלמנטרית על השורה A כדי לקבל את B, נכון? לא. לא שאני יודע. לדעתי לא טענתי את זה. למה כתבת שהיא מינוס 1 שווה ל-E? אמרתי, אם E זה החלפת שורות, כן. אם E זה הפעולה האלמנטרית שמחליפה שתי שורות, אז הפעולה ההופכית שלה היא אותה פעולה. אוקיי, הבנתי. בסדר? כן. אז רגע, תוכל. רגע, עומר, לא סיימת? סליחה, כן. כן, אז רגע, אם גדולת את התואר, תוכל בבקשה להסביר בקצרה את ה... את מה שעשית בהוכחה, כי אם ככה אז לא כל כך הבנתי מה עשית. 1, 2 או 3? נגיד את 2. אז E1 זה איזושהי פעולה אלמנטרית, אני לא יודע מה היא, אני לא יודע אם היא פעולה ספציפית. אבל היא אותה פעולה שאתה מבצע על כל השורות? לא, היא איזושהי פעולה אלמנטרית, יש שלושה סוגים. היא או להחליף שורות, או להכפיל שורה מסוימת בסקלר, או להוסיף לשורה אחת, שורה אחרת, כפול סקלר, אני לא יודע מה היא. אז בכל שורה אתה עושה פעולה אחרת. לא בכל שורה, E1 היא פעולה ספציפית, ואני לא יודע על איזה שורה היא פועלת. וזה לא אכפת לי, זה לא משנה לי. טוב, הבנתי. ואם לא, אז גם אפשר כאילו לבוא לשעות קבלה על זה, אני לא רוצה להתעכב על זה עכשיו. כן, אוקיי. בוא נתקדם, זה טוב שהורדתם את השאלה. אז יש לנו את זה. עכשיו אנחנו לגמרי בעניין של, אנחנו באמת עדיין מגדירים את האוצר מילים שלנו, אז יש הרבה הגדרות. אז ההגדרה הבאה היא מאוד חשובה כדי שנוכל להבין לאן אנחנו רוצים להגיע. אז שורה במטריצה נקראת שורה התפסים, עם כל הרכיבים הם אפס, כלומר השורה היא יעניה 0, 0, 0, 0. זוכרים שדיברנו על שורה כעניה? אוקיי? אחרת נקרא לשורה, זה מאוד יפתיע אתכם, שורה, לא הצלחתי למצוא איזה שם יותר טוב, שורה שאינה אפסים. שם טוב. לא, באמת לא הצלחתי למצוא איזה שם יותר מתוחכם. שורה שונה מאפס אולי. בשורה שאינה אפסים, כן, אז זה ההגדרה הראשונה, זאת ההגדרה השנייה. בהגדרה השלישית, בשורה שאינה אפסים, האיבר הפותח, כי אני הולך להשתמש בשפה הזאת, היא מאוד תקל עליי
להסביר מה אנחנו רוצים לעשות ואיך פותרים מערכות משוואות. אז האיבר הפותח הוא הרכיב הכי שמאלי שאינו אפס. בסדר? אז דוגמה, אם השורה שלנו זה אפס, אם השורה שלנו זה 0, 1, 0, 3, 0, 0, 7, אוקיי? אז זה האיבר הפותח. עכשיו, אני חייב להגיד לכם שבחרו את האיבר הכי שמאלי ולא הכי ימני הרבה לפני שהיו את הבעיות הפוליטיות שלנו. בסדר? אז אין פה איזשהו ניסיון להשפיע על, על, על משהו שהוא לא מתמטי, אוקיי? כי חתמתי על הצהרת נאמנות, סתם, סליחה. זה מוקלט? כן, אוקיי, לא נורא. ליאור, הכל מוקלט. הכל מוקלט, אבל בסדר, מי יגיע לאלגברה לינארית, לא יודע איזה דקה אנחנו נשברים בדרך כלל אחרי 5 דקות. אני חושב שמתמטיקה זה היה המקצוע היחיד שהסובייטי, הקומיסרים הסובייטים לא התערבו בו. בפיזיקה הם התערבו, אבל במתמטיקה אני חושב שהקומיסרים אפילו הם פחדו מזה. אוקיי, אז בסדר, זה איבר פותח. ועכשיו אני מגיע לשתי הגדרות, אבל אני אפריד אותן. אז מטריצה נקראת מדורגת, מלשון מדרגה, אם היא מקיימת שני תנאים, אולי ניתן לזה הגדרה נפרדת, בסדר? זה חשוב לי מדי. אז מטריצה נקראת מדורגת אם היא מקיימת שני תנאים, אז התנאי הראשון, כל שורות האפסים, אם יש כאלו כמובן, נמצאות מתחת לשורות שאינן אפסים. בסדר? אז במטריצה מדורגת, דבר ראשון, יש את כל השורות שהן לא שורות אפסים, ואחרי זה רק בלמטה יש את השורות אפסים. אז זה התנאי הראשון, והתנאי השני, האיבר, הוא לא תנאי קשה, אבל אולי הוא קצת קומבינטורי כזה, האיבר הפותח, זוכרים מה זה האיבר הפותח? זה האיבר השמאלי, הכי שמאלי שהוא לא אפס, האיבר הפותח של כל שורה, נמצא, רק בשביל האיזון הפוליטי, מימין לאיבר הפותח, של השורה מעליה. אוקיי, אז אם אנחנו רוצים לדמיין את זה, אז יש לנו את השורות אפסים, הן נמצאות הכי למטה, אז אני לא יודע כמה שורות אפסים יש, אבל יש את כל שורות האפסים, ולמעלה פה יש לי כל מיני דברים, שאני לא יודע מה, אם אפס או לא אפס, ואז יש לי את האיבר הפותח, כן? שהוא לא אפס, וכל אלה זה אפסים, והוא צריך להימצא מימין, כלומר פה האיבר הפותח יהיה איפשהו פה. בסדר? המיקום יכול להיות גם שווה, או שזה כאילו... לא, יהיה ממש מימין. מטריצה מדורגת זה ממש מימין, זה ממש מדרגות, זה לא... אין פה מצוק. יור, זה מקום אחד ימינה, או שאפשר כמה מקומות ימינה? לא, הנה, אתה רואה למשל פה, בדוגמה שעשיתי, זה כמה מקומות, כי סימנתי כוכבית, אני לא יודע אם כוכבית זה אפס או לא אפס. זה לא חייב להיות מקום אחד, אבל זה חייב להיות מימין. יור, זאת מטריצה מדורגת, בוא ניתן דוגמאות קונקרטיות.
אז דוגמאות קונקרטיות. אז יש את המטריצה הזאתי. נקראת, יש לה שם, היא כל כך חשובה, היא נקראת מטריצת היחידה, אנחנו נבין אחר כך למה, בהמשך. אז מה זה המטריצה הזאת? זה מטריצה של האלכסון שלה, האיברים על האלכסון הם אחד, וכל השאר הם אפסים. אוקיי? אז למשל, 1, 0, 0, 0, 1, 0, זה כאילו, זה מסדר אין עליהן, וזה מסדר 3, 3. בסדר? אוקיי? אז מטריצה... יו, מטריצה זה היחידה ריבועית. עוד פעם? אני אומר, האם מטריצת היחידה היא תמיד ריבועית? אני לא מצליח להבין מה אתה שואל. אתה לא ברור, תוכל לנסות לדבר יותר לאט? הוא שאל אם מטריצה היחידה היא תמיד ריבועית. כן. אז זאת מטריצת היחידה, עוד דוגמה. אז זו דוגמה ראשונה. דוגמה שנייה, זו המטריצה הבאה. שגם למטריצה הזאת יש שם, זה מסדר M על N, היא לא צריכה להיות ריבועית, ולזאת היא קוראים, אני לא יודע, אני כבר מניח שאתם יודעים, מטריצת האפס, מסדר M כפול N, אז היא גם מדורגת. ודוגמה שלישית שהיא קצת פחות קנונית, נגיד ניקח את המטריצה הזאת, אז זאת היא גם מדורגת. אתם רואים את, את מדרגות? אבל מהו האיבר הבוטח במטריצת האפס? במטריצת האפס אין איבר פותח. אין שורות שהן לא אפסים. איך? זו שאלה טובה. אני חוזר רגע... שנייה, אני חוזר רגע להגדרה. כדי שמטריצה תהיה מדורגת, היא צריכה לקיים שני תנאים. אחד, שכל שורות האפסים מקיים למטה, והשני, שהאיבר הפותח של כל שורה, אולי הייתי צריך להגיד שאינה שורת אפסים, נמצא מימין. ובמטריצת האפס פשוט, התנאי השני הוא מתקיים בצורה ריקה. כלומר, אין לנו שורות שאינם שורות אפסים. בסדר? אז השאלה שלך הייתה טובה, התנאי השני מתייחס רק לשורות שאינן שורות אפסים, ובמטריצת האפס התנאי הזה מתקיים באופן ריק, במובן שכיוון שאין שורות שהן לא שורות אפסים, אז אין מה לבדוק בנושא הזה. בסדר? זה עונה לך על השאלה, ג'אד? כן, כן, תודה. כן. נגיד, יש לי מטריצה מסוימת עם אין עמודים ואין שורות. אני מוסיף לה עוד שורה למטה שכולה אפסים. זו, היא הופכת למטריצה שונה? לגמרי, אפילו מסדר אחר, לא רק שהיא אחרת, היא גם מסדר אחר. אוקיי, תודה. מטריצה, דבר ראשון זה מה הסדר שלה, ואחר כך מה הרכיבים שלה. בסדר? כאילו, אבל עדיין אפשר לעשות עליה את אותה פעולות בדיוק, פשוט יש שורה למטה. אבל המטריצה היא אחרת. איך קוראים לדוגמה שלישית? ליאור, בשורת אפסים, כאילו המקדם של כל... אין לה שם, שנייה. לשורה השלישית אין שם. בוא עוד שאלה אחרונה, כן? תתחיל לשאול, מי שתתחיל לשאול, לא ראיתי מי זה? אני רציתי לשאול על השורת אפסים. האפס בכל אחד מה... כאילו, כל אפס בשורה מייצג איזשהו מקדם במשוואה, נכון? לאו דווקא. מטריצות הן בפני עצמה. זה קשור למערכות משוואות, אבל למטריצות יש קיום בפני עצמה. הבנתי, תודה. המטריצות מופיעות בהמון מקומות שאין בהן מערכות משוואות. אז אנחנו לא מצמצמים את המחשבה שלנו למערכות משוואות. זה מגיע משם, לפחות בהקשר של הקורס שלנו, כי הכי קל להתחיל ממערכות משוואות, כי כולם ראו בתיכון מערכות משוואות, לפחות עם שני משתנים ושני נעלמים.
אז בגלל זה אני מתחיל משם, הייתי יכול להתחיל ממקום אחר לגמרי, אבל רציתי שתרגישו בנוח ובמקום שהוא ידידותי. אז בואו נראה כמה לא דוגמאות. אז מטריצות לא מדורגות. אז דוגמה אחת זה המטריצה שכל הרכיבים שלה הם אחד, שגם לה אין שם, אין לה איזה שם מיוחד. ועוד דוגמה נגיד זה המטריצה הזאת. למה היא לא מדורגת? כי השורות אפסים הם לא למטה. מי ששאל אם המטריצה היא תמיד ריבועית, לא. למשל, תראו בדוגמה הזאת, זה לא מטריצה ריבועית. ליאור, אבל היא שקולה למטריצה מדורגת, נכון? לא, היא לא שקולה למטריצה. שקולת שורות? כן. לא, למה כן? אם היינו מחליפים את השורות? עדיין לא היית משנה את מספר השורות. הפעולות האלמנטריות שומרות על כמות השורות ועל כמות העמודים. לא, דיברתי על 0, 0, 1, 0. בטח שהיא שקולה למטריצת... אוקיי, אוקיי, אני אומר בטח. אני פשוט... זה. אנחנו עוד מעט... כל מטריצה... שנייה אחת, עוד מעט אנחנו נוכיח שכל מטריצה היא שקולה למטריצת מדרגה. אבל זה עוד מעט. אז אני טיפה מתקדם, אני משאיר את השאלות לאחר כך. אני בונה את זה בהדרגה. ההגדרה הבאה שלמעשה זה המטריצה, זה הסוג מטריצות שאני באמת רוצה. אז אנחנו נאמר, פשוט רציתי שתתרגלו למה זה מדורג, נאמר שמטריצה A היא מדורגת קנונית. עכשיו גם זה, לא היה לי ברור איך לתרגם, אבל זה בטוח לא מדורגת בצורה תותחית, כן? כי זה קנון כמו הקנון של פחלבל, לא כמו הקנון של... מערכת שלי. זה הדירוג, זה השם הסטנדרטי. לא תרגמו לעברית את המילה קנון. אבל זה לא הקנון שכבש את יפו. הוא כבש את יפו, לא זו. שניסה לכבוש. ראשית אולי. מה? ראשית אולי. לא ראשית, זה קנונית. זה מטריצה ראשית, זה יש לזה, זה כבר תפוס, אבל זה פשוט גם במוזיקה לא תרגמו, או גם בספרות, יצירה קנונית, אין לזה תרגום למיטב ידיעתי. בכל כך, בכל הספרות המתמטית בעברית, זה נשאר, זה ככה קוראים לזה, אז השם די סטנדרטי בעברית, הרבה מהמושגים זה תלוי מי מתרגם, או אם אתם באסכולה של... יש כאילו עולם שלם, אם מישהו מתעניין בו, אני אוכל טיפה לספר לו בהפסקה, יש עולם שלם על מתמטיקה בעברית, אבל אני לא הולך לשם. בכל כך, אז מטריצה A היא מדורגת קנונית, אם היא מקיימת שתי תכונות, אם אחד, A היא מדורגת, אז מטריצה מדורגת קנונית היא בפרט מדורגת, אבל יש לה עוד תנאי אחד, והתנאי הנוסף הוא שכל איבר פותח ב... כל איבר פותח הוא אחד, אז האיברים השונים מ-0 הם תמיד אחד, כאילו האיברים הפותחים השונים מ-0, כאילו, האיברים הפותחים תמיד אחד, זה לא חייב להיות במטריצה מדורגת, אבל במדורגת קנונית זה כן. והתנאי האחרון זה מעל ומתחת לאיבר פותח, יש רק אפסים. כלומר, אם יש לי את המטריצה, ופה אני לא יודע מה יש, ופה מה יש, וזה איבר פותח, אז העמודה שלו חייבת להיראות ככה. ככה נראית העמודה של איבר פותח. הבנתם? בסדר? כל איבר פותח, העמודה שלו נראית בדיוק ככה. אז בואו נראה...
דוגמה, אז נגיד, מה היה? 0.0.3.3.7, 0.0.0.0.5, 0.0.0.0.0, זה לא קנוני, לא מדורג קנוני, אבל המטריצה הזאת היא שהיא שקולת שורות למטריצה שכתבתי קודם, היא כן מדורגת קנונית. בסדר? אני אענה על שאלות עוד מעט. השאלה רק אם את הדוגמה הזאת הבנתם או לא. כן. אוקיי. אבל השאלה היא, המטריצה הראשונה שקולה לשנייה? האם היא שקולה לשורה השנייה, האם הן שקולות שורות? אולי תענה לי אתה. אני חושב שכן, אני לא בטוח. מה עשיתי, מה הפעולות? חילקתי את השורה הראשונה בשלוש, זה פעולה אלמנטרית אחת. חילקתי את השורה השנייה בחמש, זה פעולה השנייה. ואז הורדתי מהשורה הראשונה את המספר הפעמים המתאים של השורה הראשונה. אני חושב שהורדתי 7/30 פעמים את השורה השנייה. אוקיי, בואו נצא עכשיו להפסקה. אני הולך רגע להכין לי קפה, ואז אני חוזר ואני אענה בשמחה על שאלות. בסדר? אז כל השלושה שמצביעים, אני עוד 2 דקות אענה לכם. אז עכשיו אנחנו בהפסקה של עד נגיד 9 ו-12 דקות, כי זה היה... אז ברוכים השבים מההפסקה. דיברנו על מטריצות מדורגות קנונית, שזה מטריצות שבהן העמודה של איבר הפותח היא עמודה שיש בה 1, וכל השאר זה אפסים. והמשפט המרכזי, שימו לב, זה משפט על מטריצות, זה לא משפט על מערכות משוואות, אבל למשפט הזה יש השלכות על מערכות משוואות, אז המשפט המרכזי אומר שכל מטריצה היא שקולת שורות למטריצה מדורגת קנונית. אז זה המשפט המרכזי, שכל מטריצה היא שקולת שורות למטריצה מדורגת קנונית. עכשיו, מאותו סדר, לא? כן, הם יהיו מאותו סדר. כי השקילות שורות לא משנה את הסדר. זה מסקנה שהם גם מאותו סדר. במילים אחרות, על ידי מספר סופי של פעולות אלמנטריות, אני אכתוב את זה בעמוד הבא, כי נגמר לי המקום. אז זה המשפט, כל מטריצה היא שקולת שורות למטריצה מדורגת קנונית. כל כך חשוב שבאמת כדאי לנסות את הטכנולוגיה ולהעתיק אותו לפה. מה? אתה יכול פשוט לשנות את ה-scrolling direction ואז זה אמור לעבוד. לא, אבל זה עושה לי בעיות אחרות. אה. אולי אנסה, הבעיות אחרות אבל הן קשורות למשהו שלא משנה את זה. אני אנסה. בכל כך, אז זה המשפט, ובמילים אחרות, כל מטריצה A, לא, ניסיתי לנסח את זה אחרת, על ידי מספר סופי של פעולות אלמנטריות, ניתן לקבל ממטריצה A מטריצה מדורגת קנונית. זה פשוט להגיד מה זה שקולת שורות. שקולת שורות זה לעשות מספר סופי של מטריצות של פעולות אלמנטריות, והוכחה נדחית. אפשר שאלה?
אני בכוונה אביא מצלמה, כי זה עושה לי דילי במיקרופון, אז אפשר לדבר אני פותח. אל תדאג, יש דילי במיקרופון גם בלי מצלמה. לא, אצלי העירו לי כבר מדי. לא, אצלך, שומעים באמת איזה, נו, כן, מה השאלה? אתה אומר שאם אפשר מ-A להגיע למטריצה קנונית עם שקולות שורות, אז זה נחשה שקולה שורות לכל שאר המטריצות הקיימות? לא. זה לא, אם זה שקול זה לא הפיך? זה הפיך, אבל היא שקולת שורות למטריצה קנונית אחת, לא למטריצה קנונית אחת. יש כמה סוג מטריצות קנוניות? כן. אני חושב שראינו הרבה דוגמאות כבר. נגיד, מטריצת היחידה היא לא שקולת שורות למטריצת האפסים. זה שתי מדורגות קנונית. אוקיי. בסדר, זה נקודה טובה, אני לא רוצה כרגע לדון בה, אבל אני רק אגיד אותה בעקבות השאלה שלך, שאם, זה נקודה טובה שאני לא דן בה כרגע, שבאמת שתי מטריצות הן שקולות, אם ורק אם יש להן את אותה צורה קנונית. אנחנו נראה שיש הצורה הקנונית, לכל מטריצה יש צורה קנונית יחידה, בגלל זה כזה כל כך חשוב הקנוניות, כי זה נותן יחידות. לכל מטריצה יש הרבה מטריצות מדורגות שהיא שקולה לה, אבל רק מטריצה מדורגת קנונית אחת. אבל המשפט הזה אומר חצי מזה, אומר שלכל מטריצה יש מטריצה שקולת שורות שהיא מדורגת קנונית, אבל הוא לא אומר שהיא יחידה למרות שזה נכון. נדחה לאחר כך את ההוכחה. ההוכחה, אבל אני אתן לכם מעין טיזר כזה, זה מה שנקרא האלים. שיטת האלימינציה של גאוס. או לפעמים קוראים לזה ג'ורדן גאוס. מה כתבת בירוק? במילים אחרות? לא, לא, הוכחה. הוכחה נדחה לאחר כך, אני לא הולך להוכיח את זה עכשיו, אני חייב לכם את ההוכחה הזאת. קודם אני רוצה לראות, למה אני מדוחה לאחר כך, אני רוצה לראות, זאת טענה או משפט על מטריצות, אבל מעניין אותי מה המסקנות למערכות משוואות. אז זה בעצם מה שאני רוצה לעשות לפני שאני הוכיח את המשפט. אני קודם רוצה לראות למה הוא בכלל חשוב בהקשר שנתן לנו מוטיבציה. שוב, המשפט הזה הוא חשוב, קשה לי לתאר כמה הוא חשוב. למעשה במתמטיקה יש שני דברים בלבד שאנחנו יודעים לחשב בצורה שהיא לא אד הוק, כלומר שלא מישהו קם בבוקר ובלילה היה לו חלום על איך לחשב איזה חישוב. יש שתי כלים, שתי שיטות לחשב. שיטה אחת זה המשפט הזה, והשיטה השנייה זה משהו שנקרא contour integration ואנליזה מרוכבת. אלה שני הכלים היחידים שיש, ויש כל מיני כלים שמישהו המציא, או מישהו המציאה כי בלילה הם קדחו והיה להם מזיה והם הצליחו למצוא את זה. ולכן פרקטיקה נפוצה במתמטיקה ובמדע בכלל, בכל המדעים, זה מה שנקרא לעשות לינאריזציה. זה להפוך את הבעיה שיש לבעיה באלגברה לינארית, זה למעשה לבעיה בדירוג של מטריצה, ואז להגיד, לדרג מטריצה אני יודע, או אני יודע. אז המשפט הזה, ולהבין איך מדרגים, שזה לא פעולה קשה, ולהבין מה זה אומר על מערכות משוואות וגם על דברים אחרים, זה הלב של אלגברה לינארית. וזה לא מבוסס, אבל לדעתי בטח משהו כמו 50-80% מהמשרות מחקר שיש, לוקחים מתמטיקאים אליהם, וגם אנשים אחרים, זה פשוט לעשות את הדירוג הזה ולהבין מה הוא אומר. כי אנשים בדרך כלל לא מבינים מה הוא אומר. כולם יודעים לדרג, כי זה מאוד קל, אבל השאלה מה זה אומר על הבעיה שיש לנו ביד. ששם משום מה, אם לא מדגישים על זה מספיק זמן, אז אנשים לא מבינים את זה לגמרי. אז זה הדבר שיש במתמטיקה, שזה מאוד מוזר, כי זה משהו מאוד פשוט. בכל מקרה, מה המסקנות למערכות משוואות? אז הרעיון הבסיסי הוא, כיוון שפעולות אלמנטריות לא
משנות את קבוצת הפתרונות, של מערכת משוואות. אז כיוון שפעולות אלמנטריות לא משנות, אז תמיד נוכל, אז כאילו, מה זה תמיד? מכל מערכת, או כל מערכת משוואות שנקבל, לפי המשפט, נוכל להחליף במערכת עם אותה קבוצת פתרונות, שהמטריצה שלה היא מדורגת קנונית. אז בעצם אם אנחנו רוצים להבין אחרי המשפט, אם אנחנו יודעים איך לעשות את המשפט, אז כדי להבין מערכות, להבין פתרונות של מערכות משוואות, די לנו להבין פתרונות של מערכות משוואות שהמטריצה שלהן היא מדורגת קנונית. אז בואו נראה מה זה אומר. אז מקרה ראשון, אז עכשיו כאילו מה שאנחנו עושים, אז ניקח מערכת משוואות, עם מטריצה מדורגת קנונית. בסדר? עכשיו שלי רק נהיה יותר גרוע עם כל דקה שוברת. עם מטריצה מדורגת קנונית. ונראה מה אנחנו יכולים להגיד על קבוצת הפתרונות. אז יש לנו כמה מקרים, כן? אז מקרה הראשון, השורה, כן, אז השורה האחרונה של, אז אולי ניתן שם למטריצה, סליחה שאני מחליף לוחות פה כל כך מהר, אז נסמן את המטריצה המדורגת ונגיד A, בסדר? אז אני מסמן את המטריצה. מה? לא רואים את השורה הירוקה הזאת. אז כאילו לחלק. זה כאילו ירוקה. בסדר. הנה ככה. עכשיו זה תמיד קרוב. ככה זה בסדר. יואו, זה מדורגת או מדורגת קנונית? מדורגת קנונית. המדורגת קנונית נותנת לנו יחידות, זה הסיבה העיקר. תמיד נסמן ב-A? לא, עכשיו. אולי שיש פה, אני רואה כמה שאלות טכניות, אז הלוח הוא אצלי באייפד, אבל שמתי במודל קישור לדרופבוקס, והלוח מתעדכן בזמן אמת בערך בדיליי של דקה. אז אם מישהו רוצה עכשיו להוריד את הלוח, אז הוא יכול להיכנס לקישור ששמתי במודל, והוא יקבל את הלוח פלוס מינוס דקה ממה שכתוב פה. בסוף השיעור אני מעלה את הלוח לספרייה של הלוחות במודל, בסדר? זה הפתרון שהגענו אליו ביחד מכל האפשרויות שאני הצלחתי לחשוב. אוקיי, אז מקרה ראשון, השורה האחרונה של A, של המטריצה המדורגת קנונית, שהיא לא שורת אפסים, היא מהצורה 0, 0, 0, 1. אז זה המקרה הראשון, בסדר? מה המשוואה המתאימה? מה המשוואה שמתאימה לשורה הזאת? שורה
משתנה של שווה קומות. לכל ה-X'ים יש אותם מקדמים? זה 0 כפול X1 ועוד 0 כפול XN שווה ל-1, מסכימים? כן. אז כמה איזה תנו לי דוגמה לפתרון לזה? אין סוף. פסוק שקר. יש אין סוף פתרונות. אין פתרון. אין פתרון. למשל, תנו לי פתרון אחד. אם יש אין סוף פתרונות, אני רוצה לשמוע אחד. X1 שווה 1, X2 שווה 1, X3 שווה 1. אז בוא נראה, X1 שווה 1, אז 0 כפול 1 כמה זה? 0 פתרונות. זה כבר נשמע יותר הגיוני. ברור שאין פתרונות. נכון? אז אם השורה האחרונה של A, כלומר, אנחנו מתחילים עם מערכת משוואות, לוקחים את המטריצה, עושים לה דירוג קנוני לפי המשפט, ואז מקבלים מטריצה מדורגת קנונית שיש לה את אותה קבוצת פתרונות כמו למטריצה, כמו למערכת המקורית. אם השורה האחרונה היא 0, 0, 0, 1, אז זה מתאים למשוואה 0 כפול X1 ועוד 0 כפול X2 ובלה בלה בלה שווה 1, וברור שאין פתרונות. אז במצב כזה, קבוצת הפתרונות היא הקבוצה הריקה, שאני לא יודע אם ראיתם את זה, שמסומנת בפי כזה. משום מה לקבוצה הריקה קוראים פי. לא יודע למה היסטורי. רגע, שנייה אחת, כלומר אין פתרונות. כן. הדוגמה שנתת, האפס בסוף זה ה-B, נכון? שאני עושה שלוש נקודות, כן, כן, זה המטריצה, לא המטריצה המצומצמת. והמטריצה, העמודה האחרונה היא העמודה של הביים. אז ההגדרה שנתנו למדורגת קנונית, מדורגת קנונית זה למטריצה, זה לא קשור למערכות. לא רק למצומצמת, גם לזאת. שוב, המדורגת, מדורגת קנונית זה הגדרה למטריצה. זה לא משנה אם המטריצה הגיעה ממערכות משוואות. זה הגדרה שמטריצות, היא לא קשורה למערכות משוואות, היא קשורה למטריצות. אנחנו עכשיו עושים את התרגום, אם המטריצה היא המטריצה שהגיעה ממערכת משוואות, מה זה אומר על המערכת משוואות? בסדר? אני מבדיל, אנחנו, כל המדורגת, מדורגת קנונית, משפט 2.20 זה משפטים על מטריצות. כמובן שיש להם מסקנות על מערכות משוואות, אבל המשפטים עצמם הם על מטריצות. עכשיו אנחנו מתרגמים מה זה אומר על מערכות משוואות. יור? אפשר שאלה ברשותך? כן. אם אני מדבר על קבוצת הפתרונות שהיא הקבוצה ריקה, אז הקבוצה ריקה היא בעצם קבוצת הפתרונות לכל המטריצה, לא לשורה. אין, מה זה קבוצת פתרונות למטריצה? אינני יודע. אין דבר כזה קבוצת... זה כמו קבוצה, זאת אומרת למערכת משוואות. למערכת משוואות אני כן מבין, וזה אומר שאין פתרונות. אוקיי. תודה. אני מתעקש מאוד על השפה, כי השפה היא סופר חשובה, ואני רוצה להרגיל אתכם את זה. כן. אוקיי. עוד שאלה אחרונה, לפני שנמשיך? כלומר, שאר המשוואות הן כאילו לא משפיעות, כלומר, שאר השורות... תראי, כבר אין לי פתרון למשוואה הזאת, אז בטח שאין לי פתרון לכל המערכת. אם למשוואה אחת אין לי פתרון, אז גם אין לי פתרון לכל המערכת. כי פתרון צריך לפתור את כל המשוואות. אז אם יש משוואה אחת שהוא לא פותר, אז הוא כבר לא יפתור גם את כל המשוואות. זה לא משנה אם הוא פותר או לא פותר את האחרות, כי פתרון מוגדר שהוא פותר את כל אחת מהמשוואות. זה ברור הלוגיקה פה? מרינה. יופי. כן, כן. יופי, תודה. אז זה המקרה הראשון, זה המקרה שאין פתרונות. מקרה שני... זאת אומרת שבעצם לא בהכרח שזה יהיה השורה האחרונה בשביל שזה לא יהיה לזה פתרונות. במטריצה מדורגת קנונית, זאת השורה האחרונה. אוקיי. שאינה שורת אפסים, כי אנחנו במדורגת קנונית. וזה חשוב לי שהיא מדורגת קנונית. אז מקרה בעת, נניח שהאיבר... הפותח של, אני מסתכל כרגע על השורה האחרונה שהיא לא שורה אפסית, של השורה האחרונה
שאינה שורת אפסים. הוא לא בעמוד האחרונה. כלומר, זה לא המקרה שהיה לנו קודם. יש לנו שורה שהיא לא שורת אפסים. וזה. אז בוא ניתן כמה מילים. אז במקרה הזה, למשתנים שמתאימים לאיברים הפותחים, נקרא משתנים קשורים, ולמשתנים ולשאר המשתנים נקרא משתנים חופשיים, בסדר? אז אני נותן שתי שמות. משתנים חופשיים, משתנים קשורים זה משתנים שמתאימים לאיבר הפותח בכל שורה, ושאר המשתנים הם נקראים משתנים חופשיים. עכשיו, אולי אני אעשה קודם דוגמה, כדי כאילו לבסס את ההגדרה הזאת. אז נגיד שהמטריצה שלי היא זאת, היא 1, 0, 3, 4, 0, 1, 2, מינוס 7, 0, 0, 0, 0. נגיד שזאת המטריצה שלי, אז היא מתאימה למערכת משוואות, החץ הסקוויגל הזה זה סתם סימון לא פורמלי למתאימה ל... מתאימה למערכת משוואות. מה המערכת המשוואות המתאימה? x1 ועוד x3 שווה 4, x2 ועוד 2x3 ועוד 3x3. איפה? יש לי טעות? מה שתיקנת עכשיו. לא תיקנתי. זה מצולם, לא לעשות סתם. אני אבדוק את זה אחר כך, אבל נראה לי שזה היה, זה היה נכון כל הזמן. כן, אני שמעתי לך אומר רק שX3. סתם, סליחה. אז מה המשתנים הקשורים ומה המשתנים החופשיים? אז המשתנים האלה, כן, אלה האיברים המובילים, אז אלה משתנים, אופס, אז X1 ו-X2 הם קשורים, משתנים קשורים, ו-X3 הוא חופשי. ולמה אני קורא להם ככה? ומה הפתרון הכללי? X3 יכול להיות כל דבר, ו-X2 יהיה שווה למינוס 7, אז נגיד הוא ישווה לאיזשהו T, אני רק מסמן T כדי לזכור ש-T זה משהו, זה איזשהו מספר ממשי, הוא יכול להיות איזשהו T שאני רוצה, ואז x2 זה שווה למינוס 7 מינוס 2 t, ו-x3, סליחה, ו-x1 שווה ל-4 פחות 3 t. ולכן הפתרון הכללי, או קבוצת הפתרונות, t, בדיוק מה שרשום פה, המשתנים החופשיים הם יכולים להיות כל דבר, אז זה המשתנה החופשי. אז הוא יכול להיות כל דבר, אז אני פשוט אקרא לו T. והמשתנים הקשורים הם נקבעים על ידי המשתנים החופשיים. אז מה זה היה במקרה הזה? מינוס 7 מינוס 2 T, 4 מינוס 3 T. אוקיי? אז זה בדוגמה הזאת, ובאופן כללי, בכל, בכל משוואה שאינה אפס,
בכל משוואה שאינה אפס, יופיע רק משתנה קשור אחד, זה כי המשוואה היא מדורגת קנונית, אז האיבר הפותח מופיע רק במשוואה אחת, כי מעליו ומתחתיו יש אפסים. רגע, אתה יכול שנייה להעט טיפה ליום, שאני מסיים להעטיף רק חצית, תודה. זה הסיבה שאני מביא מים וקפה לשיעור. ליאור, הלוח זה היה יותר גרוע. ליאור, המטריצה למעלה בדוגמה, אז בעצם צריך להיות שם קו מקווקו, נכון? כי אחרת זו מטריצה... הקו המקווקו זה... המטריצה היא מטריצה, היא לא קשורה לקווים מקווקווים. לא פשוט. אנחנו שמים את הקו המקווקו רק כדי שאנחנו נזכור שזה המטריצה ולא המטריצה המצומצמת. זהו, כן. אבל המטריצה היא מטריצה, אוקיי? הקו המקווקו הוא סתם שנזכור שזה מגיע ממערכת משוואות, ושאלה הרכיבים החופשיים, שאלה הביים. כן, מי רצה עד לשאול? כן, אני. מה כתוב יכול להיות בכל מה? כל דבר. זה אומר שמשתנה קשור של משוואה אחת ומשתנה תלוי של משוואה אחרת? לא. אין לי משתנה תלוי, יש לי קשור וחופשי. חופשי, חופשי, כן. משתנה חופשי הוא חופשי בכל המשוואות, כי הוא מתאים לא לאיבר פותח. האיבר הפותח במטריצה מדורגת קנונית מופיע רק בשורה אחת. איך הגדרנו מטריצה מדורגת קנונית? שכל איבר פותח, מעליו ומתחתיו יש אפסים. בשביל זה עשינו את זה ככה. ליאור, יכול להיות יותר... יכול להיות יותר משתנה חופשי. רגע, יש פה הצבעות. מוחמד, אתה רוצה לשאול? כן. רציתי לשאול לגבי בחירת המשתנה החופשי. למה בחרת X3? אתה היית יכול לבחור משתנה אחר? תראה, במדורגת קנונית אני תמיד בוחר את המשתנים... במדורגת קנונית המשתנים הקשורים הם תמיד הכי שמאליים, שמברים פותחים. ומה שהוא לא עבר פותח הוא משתנה חופשי. הייתי יכול לעשות איזושהי מוסכמה אחרת, אבל זה עובד, וזה סטנדרטי, זה קנוני, שאנחנו תמיד עושים ככה. אז החופשי אנחנו לוקחים הכי ימני, כאילו, ב... החופשי זה מה שהוא לא עבר פותח. הוא לא תמיד הכי ימני, כי אם היה לי X, יכול להיות שאם היה לי X1, X2, X3, X4, ש-X1 ו-X3 היו המשתנים ה... הקשורים, ו-X2 היה חופשי, זה גם היה יכול להיות. החופשי זה מה שלא פותח, אבל עכשיו אני עושה הפסקה עם שאלות, אני מצטער. באופן כללי, בכל משוואה שאינה אפס, יופיע רק משתנה קשור אחד, כי האיבר הפותח, כי... כי מעל ומתחת האיבר הפותח, כי מעל ומתחת האיבר הפותח יש אפסים, והמשתנים הקשורים הם משתנים שמתאימים לאיבר הפותח, אז הם יופיעו רק במשוואה אחת. ושאר המשתנים, הם חופשיים. לכן... בכל משוואה יהיה משתנה קשור שונה. ברור, כן. לא, כי זה מתאים לאיבר הפותח, ובכל משוואה יש איבר פותח אחר. כי האיבר הפותח של השורה מתחת הוא נמצא מימין, אז הוא חייב להיות שונה. ואז איפה היינו? כן. בקבוצת הפתרונות, כמו שהיה לנו בדוגמה שראיתי, נוכל לבחור את המשתנים החופשיים להיות סקלר כלשהו. והמשוואה בעצם המשוואות שמתאימות לקנונית זה לבודד את המשתנים הקשורים, אז והמשתנים הקבועים.
יקבעו בהתאם. הקשורים, נכון? היית אמור לכתוב להיות סקלר כלשהם? כן, תודה. להיות סקלר כלשהו. והמשתנים הקשורים נקבעים לפי המשוואה. אז קבוצת הפתרונות היא תהיה כאילו את בדיוק הקבוצה הזאת. ומקרה שלישי, אנחנו נראה, כן, אז מקרה שלישי, אתם תעשו המון דוגמאות של זה, בשיעורי בית ובתרגול. אני פשוט עוד לא הגעתי לאלגוריתם, אז אני לא רוצה לעשות דוגמה יותר מסובכת מהדוגמה שכבר הבאתי לכם את המערכת המדורגת, כנון. והמקרה השלישי זה שכל השורות הן אפסים, כן? כי עד עכשיו דיברתי על זה שיש לפחות שורה אחת שהיא לא שורת אפסים, ואז קבוצת הפתרונות, אם כל השורות הן שורות אפסים, אז כל המשוואות הן מהצורה 0 כפול x1 ועוד 0 כפול x2 ועוד 0 כפול xn שווה 0, וכל הצבא שנעשה תעבוד, אז קבוצת הפתרונות היא כל העניין. ומי שלא מבין את זה, אז הוא, זה טוב, כי הוא, זה נורא להגיד שהוא צריך להיזכר מה זה עניות ומה זה פתרונות. פה באמת אין שום דבר. אז בואו נסכם, כאילו זה אומר, אם כבר המטריצה היא מדורגת, אז תיארתי כרגע איך מוצאים את הפתרון הכללי, איך מוצאים את קבוצת הפתרונות. המסקנה, יש כמה מסקנות, אז תיארתי איך אנחנו על כל מערכת משוואות נותנים את קבוצת הפתרונות אם המערכת היא מדורגת קנונית. עכשיו בואו נראה כמה מסקנות קצת יותר תיאורטיות. אז מסקנה ראשונה, למערכת משוואות עם יותר משתנים מאשר ממשוואות, מתקיים בדיוק אחד מה... מהתנאים הבאים. אז אחד, אין פתרונות. אז אני לוקח מערכת משוואות שבה יש יותר משוואות מאשר, סליחה, יותר משתנים מאשר משוואות. אז יכולים להיות רק שני דברים, או שאין פתרונות בכלל, או שיש אינסוף פתרונות. אז בואו נראה הוכחה לזה. לפני הוכחה אני נזכר. מזל שאני עושה לעצמי רשימות, כי... אז כל הדברים שאני רוצה להגיד לכם, אם אני שוכח אותם, אני נזכר. אבל ליאור, בדוגמה שהבאת בעמוד הקודם, יש בדיוק 3 משתנים ושתי משוואות. נכון. אבל יש לזה פתרונות, כאילו. זה פה יכול להיות פתרונות. יש שם אינסוף פתרונות. זה נכנס לתנאי ב'. אני אומר שלא משנה, לא משנה איך תהנדס מערכת משוואות, עם שלושה משתנים ושתי משוואות, תמיד או שלא יהיו פתרונות בכלל, או שיהיו אינסוף פתרונות. אתה אף פעם לא יכול למשל להנדס מערכת כזאת שיהיה בה בדיוק פתרון אחד. למה זה מסקנה? תכף נראה. זה מסקנה מהדיון שעשינו עד עכשיו. אני אסביר את זה. אני מוכיח גם מסקנות. אבל אני רק אתן מבט לעתיד, שהוא מאוד חשוב לי, כי האבסטרקטיזציה זה חלק מרכזי בקורס, אז אצלנו, אולי נגיד עד עכשיו, סקלר
שווה למספר ממשי, נכון? אבל למעשה אנחנו לא משתמשים בממשים, אנחנו משתמשים רק בתכונות של הממשים. נגיד אנחנו משתמשים שיש חילוק, שזה חילופי, דיסטריבוטיבי. כן, אני לא זוכר כרגע, אני לא אמנה כרגע את כל התכונות שהשתמשנו בהן. אבל אם תעברו על ההוכחות, לא באמת בשום מקום לא השתמשנו בזה שזה המספרים הממשיים, אלא רק השתמשנו בזה שאנחנו יכולים לחלק למשל, כדי להראות שהפעולה היא הפיכה, או שאפשר לחבר, או שאפשר להחסיר, או דברים מהסוג הזה. ויש מערכות מספרים אחרות, עם התכונות האלה. אז למשל, אם אני אעשה טבלה, מי אני? אולי אני אעשה אותה בעמוד הבא. יור, זה קשור לשדות? אני לא רוצה כרגע לדבר על, על חקלאות. אבל מי שמתעניין בחקלאות, המתמטיקאי שהיה ממש כפי חקלאי, זה מישהו בשם גרוטנדיק. אז אם אני עושה name dropping, אבל זה לא קשור בכלל לקורס שלנו. גרוטנדיק, החקלאות כן קשורה, נגיע לזה אחר כך. אז אם אני אעשה טבלה, מי אני, איזה מערכת מספרים, אני אוהב, אז נגיד אם אתם איש ברחוב, אז אתם תיקחו את הממשים, שאני לא יודע איזה איש ברחוב אוהב את הממשים, אבל תיאורטית זה יכול לקרות, שאם תשאלו בן אדם אקראי ברחוב, אם נגיד אתם ממדעי המחשב, אז אתם אוהבים את מה שנקרא F2, שאני לא הולך להגדיר מה זה, אבל יש בו רק שני איברים. אפס ואחד? זה לא משנה, יש שם שני איברים, אתה יכול לקרוא להם איך שאת רוצה, בדרך כלל קוראים להם אפס אחד. אבל צריך שיהיה בהם חיבור וכיף, אני לא נכנס לזה כרגע. מדעי המחשב, אם אתם אוהבים הצפנה, אם אתם מהנדסת חשמל, כל דבר שקשור למחשבים. אם אתם, זה קצת סטריאוטיפי מה שאני עושה, אבל לא נורא, נכון? זה לא מצולם, כן? אם אתם מדענים, זה כן מצולם. כן, אני יודע, נו, באמת, אני, יש לי, לא, אני לא באמת מעליב אף אחד, וגם אם כן, זה, אני מעריך את כולם. אם אתם מדענים, אז אתם אוהבים את, את, את המרוכבים, כאילו, אני לא יודע, האמרה, גם מתמטיקאים, אני אולי שם אותם פה, אני לא יודע איפה לשים מתמטיקאים, אבל יש את האמרה הידועה שאתם תראו אותה, נגיד, בשנה השנייה, נגיד, של הלימודים שלכם, או לא יודע מתי, שהדרך הכי קצרה בין שתי נקודות על הישר הממשי זה דרך המישור המרוכב. יש איזו בדיחה ידועה כזאת. פשוט המרוכבים גורמים להכל להיות קל, אבל בואו לא ניכנס לזה עכשיו. אם אתם, נגיד, אנשי תורת המספרים, תורת המספרים, אפשר להגיד ככה? אז אתם אוהבים את הרציונליים, לפחות אני אוהב את הרציונליים, ואני תורת המספרים מי וונאבי, אני לא יודע אם אני באמת שם, אולי ושדות סופי, ו-FP, אבל שפי הוא לאו דווקא שתיים, אז למשל, רגע, אם זה מצולם, אז זה, ולכן תורת המספרים יותר טוב ממדעי המחשב. אני משעשע את עצמי עכשיו, זה בסדר, זה מותר לפנים. בכל כך, אז יש כל מיני מערכות מספרים, וחלק מהמערכות מספרים הם לא אינסופיים. אז
המשפט הזה שאמרתי, אין פתרונות או יש, אני חוזר עכשיו כאילו, אוקיי, עשיתי רגע בטעות, עשיתי כזה דיטור שלא התכוונתי לעשות אותו כל כך ארוך, אבל כשאני רושם פה אין פתרונות או יש אינסוף פתרונות, זה כבר כן מאוד מאוד מיוחד למספרים הממשיים, כי אם המערכת מספרים שלנו היא סופית, אז זה לא ממש, אז זה לא ממש מדויק שהמסקנה הזאת היא שאין פתרונות או יש אינסוף פתרונות, הכוונה היא יש, אין פתרונות או כמות הפתרונות היא כמו המערכת מספרים שאנחנו עובדים איתה, או יותר גדולה ממה, זה, לא משנה, אחרי זה בעתיד אני אפרש את זה בצורה מדויקת. אז האינסוף מתייחס לתכונה של R שיש בה אינסוף איברים. האינסוף לא מסקנה. ואם הייתם למשל במדעי המחשב, שאני לא ממליץ לכם כמובן לעשות את זה, אז אני צריך לפרסם, לשלח לחברים שלי במדעי המחשב את זה. אז מה אני רוצה להגיד? כן, אז לכם יהיו רק שתי פתרונות, אז הפסד. אני יודע, אני צוחק, כאילו. יש פה תלמידי דו-חוגים במדעי המחשב, נו ברור, כי מי יבוא ללמוד מתמטיקה? מעטים מעט, כן, הרוב פה זה דו-חוגים במדעי המחשב. אז הכל זה לגמרי בהומור, ומדעי המחשב זה טוב, וכל, גם מדע זה טוב, גם הנדסה זה טוב. כל מה שעושה לכם טוב זה טוב, אין איזה חשיבות, אין איזה תחום אחד שהוא יותר טוב מהתחום האחר, כל אחד משהו אוהב. יש מצב שתראית את הלמטה של הלוח הקודם, יש לי שם שתי מילים שלא כתבתי. זה דיון כזה פילוסופי שמנסה להגיד שהאינסוף פתרונות הוא לא באמת חשוב. מה שחשוב זה שיש לנו פרמטריזציה פתרונות וזה אנחנו נראה בהוכחה. שאני חושב תראו, אני מכיר מרצה אחד שאמר אני מרגיש כמו מטריצה מדורגת קנונית עם שורת אפסים, עם שורת לא אפסים אחת. אני פה האחד בפינה ומסביבי כולם אפסים. אז יש אנשים שקצת יותר נוראים ממני, אבל רק קצת. בסדר. וכל מיני בדיחות של סקנים, אל תתייחסו לזה. טוב, איפה היינו אז? הוכחה של המסקנה. אז ניתן, אז תהי, A המטריצה של המערכת. אז אנחנו מתחילים, אני עכשיו מזכיר לכם מה אנחנו באמת עושים, היה לי רגע דריפט כזה של ברבורים, סליחה, אני חוזר לחומר, אז יש לנו מערכת משוואות עם יותר משתנים ממשוואות, ואני רוצה להראות שיכולים להיות רק שני מקרים, או שאין פתרונות, או שיש אינסוף פתרונות. אז אני מתחיל עם מערכת משוואות, אני לוקח את A להיות המטריצה של המערכת, לפי המשפט, A שקולת שורות למטריצה B שהיא מדורגת קנונית, אוקיי? אז אני, לפי המשפט אני יכול להחליף את למערכת שמתאימה ל-B יש אותם פתרונות כמו למערכת המקורית, בסדר? נורא בא לי לעקוב אחרי הצ'אט, אבל לא יכול, יש לנו קצת זמן, אני רוצה להספיק בשלוש דקות האלה. זה. אז יש לו את אותו הזה, את אותו מערכת, את אותה קבוצת פתרונות, ולכן, בלי הגבלת הכלליות, אני לא יודע אם כבר ראיתם, אני בטוח שכבר ראיתם את המושג הזה, נכון? בלי הגבלת הכלליות, ניתן להניח שהמטריצה היא מדורגת קנונית.
למה זה לא מגביל את הכלליות? כי אני מתחיל ממערכת כלשהי, אם המטריצה שלה היא לא מדורגת קנונית, אז אני מחליף אותה במטריצה שקולת שורות של מדורגת קנונית, וזה לא משנה את הפתרונות. ובכל כך הדבר שאני רוצה להגיד עליו משהו על קבוצת הפתרונות. אז בלי הגבלת הכלליות, קיצורים, זה תלוי במרצה, זה בהק או בהה, וזה דרך שבה אנחנו לוקחים שאלה קשה וממירים אותה בשאלה קצת, במשהו קצת יותר פשוט. אז אנחנו יכולים להניח שהמטריצה מדורגת קנונית באמצעות שימוש במשפט. עכשיו, אם יש שורה מהצורה 0001, אז אין פתרונות. אחרת מספר, אחרת אם אין לנו שורה כזאת, אחרת אז מספר המשתנים, אני בודק כמה משתנים קשורים יש. מספר המשתנים הקשורים, בוא נקרא לו אלפא, הוא קטן או שווה למספר השורות. כלומר, אלפא קטן או שווה כמה שורות יש? בדרך כלל אנחנו כותבים את זה ב-M. M. זה בדרך כלל הסימון. וזה יותר קטן ממש, לפי ההנחה, ממספר המשתנים. נכון? כי זה ההנחה שלנו. מה זאת אומרת? מה? אנחנו, במסקנה, אנחנו מניחים שיש יותר משתנים מאשר משוואות. אז אלפא, זה מספר המשתנים, לכל שורה יכול להיות רק משתנה אחד, אין לי כן זה שונה, סליחה, רק משתנה קשור אחד. אז מספר המשתנים הקשורים הוא קטן או שווה, כי אולי יש שורות אפסים, אז ואז שם אין משתנים. אז מספר המשתנים הקשורים הוא קטן או שווה ממספר השורות שזה M, וזה קטן ממש, קטן לא שווה ל-N, שזה מספר המשתנים. לכן יש לפחות משתנה חופשי אחד. והוא יכול להיות כל מספר. לכן יש אינסוף פתרונות. אז או שיש לנו שורה כזאת, ואז בשורה, אם יש לנו שורה כזאת במטריצה המדורגת הקנוני, אז בכלל אין פתרונות. ואם אין לנו שורה כזאת, אז אנחנו מסתכלים על המשתנים מהטיעון ספירה הזה, המאוד פשוט הזה, אנחנו מקבלים שחייב להיות לפחות משתנה חופשי אחד, וכיוון שהוא יכול להיות כל מספר ממשי, כמות הפתרונות היא אינסופית. אז אולי אני רק אסיים בשם לשורה הזאת, בדרך כלל קוראים שורת סתירה בהקשר של מערכות משוואות. אז כי היא מביאה לנו למשוואה 0 שווה 1, שזה סתירה. אני רואה שיש הרבה שאלות, אבל אני רוצה לשים פה נקודה ולסיים את השיעור. אז תודה רבה לכם ונתראה ביום רביעי.